وين موسى؟ وين موسى يا يعقوب؟ לא, אני פשוט עושה את השוק הזה במרוקו, השוק הזה פשוט מחמם. מה? זה הרבה יותר. זה הרבה יותר. נשכנו את המרוקאים. השוק של דני, כמו פה, זה לא יצור. מה השפרים? בפעד יש את הבינים. صعب على قاطر على السلطة يا زلمة. Thank you.